שלום לכם, אחר צהריים טובים, מיד במשחקי הכיס. אחרי ההזרה של נגיד בנק ישראל, קרוב ל-300 כלכלנים בכירים חתמו על מכתב שבו הם מתריעים מפגיעה אפשרית בעקבות המהפכה המשפטית. הערב מסיבת עיתונאים מיוחדת של ראש הממשלה ושר האוצר, מיד ראיון עם פרופסור עומר מואב שחתם על המכתב. תוכנית הדיור החדשה, כנסות לקבלנים וסנקציות נגד רשויות סרבניות. האם זה מה שהוריד את המחירים? מותג בגדי הספורט אלו יוגה הגיע לישראל, מיד הצצה לחנות הראשונה, והאם המחירים היקרים באמת מוצדקים? מזמינים מחול רגע לפני פורים, אילו מבצעים עוד נשארו ואיפה תמצאו תחפושות בזול, וגם הסוף לשיתוף הסיסמאות בנטפליקס חינם, משחקי הכיס. אנחנו מתחילים. שוב שלום לכם, אחרי פגישת הנגיד עם ראש הממשלה נתניהו והזרות לסערת הרפורמה המשפטית של לוין, מצטרפים היום הכלכלנים לסערה הזאת. מאות מהם מפרסמים היום מכתב שיוצא נגד החלשת מעמד בית המשפט. בעוד שעתיים מסיבת עיתונאים מיוחדת בהשתתפות ראש הממשלה, שר האוצר, שר הכלכלה ושר החוץ. שלום לכתבתנו ליאל קייזר. שלום יפעת. אז הדלפות ממסיבת העיתונאים, מה צפוי להיות? תראי יפעת, טיימינג זה הכל בחיים, אנחנו לא יודעות עדיין רשמית מה הולכים לומר שר האוצר וראש הממשלה, שרי הכלכלה והחוץ, אבל העיתוי הוא לא מקרי, הוא קורה, כמו שאת אומרת, אחרי המכתב של הכלכלנים הבכירים, אחרי הפגישה של ראש הממשלה עם נגיד בנק ישראל, אמש פגישה שפרסמנו אודותיה ממש כאן, שבה הוא שומע ראש הממשלה אזהרות חמורות מנגיד בנק ישראל, למיטב הבנתי, בנושא של דירוג האשראי, של הפגיעה שעלולה להיגרם לכלכלת ישראל עם הרפורמה המשפטית שמקדם שר המשפטים יריב לוין בעידודו של ראש הממשלה נתניהו, אכן תצא לפועל. למיטב הבנתי, ראש הממשלה ושר האוצר צפויים להתייחס לאזהרות האלה, להבעת הדאגה, לנסות להרגיע את הרוחות ולומר שלא כצעקתה. זה מה שאני מבינה שהולך להיות, וכמו שאת אומרת, זה קורה על רקע המכתב המאוד חריג שמאות כלכלנים מרחבי הקשת הפוליטית והעמדות הכלכליות השונות, שמאל וימין, חותמים עליו ומפרסמים הבוקר. מכתב מעט, באמת חריף. עוד מעט נשמע אחד מהם, אבל מה בעצם הטענות שלהם? מה כל כך מפריע לכלכלנים? תראי, הם אומרים, המהלכים האלה עלולים לגרום נזק בלתי הפיך, נזק חסר תקדים לכלכלת ישראל, כשהם מתייחסים לקולות שאנחנו שומעים מסוכנויות דירוג האשראי. הם כותבים בין היתר, קיומו של כוח פוליטי רב בידי הקבוצה השולטת, ללא איזונים ובלמים חזוקים, עלול להוביל את המדינה לנחשלות כלכלית, יפעת, אלה מילים באמת קשות. כשהם אומרים כזה דבר, האמון שמדינת ישראל מקבלת מהמוסדות הבינלאומיים הכלכליים וממשקיעים ברחבי העולם, האמון הזה שנמשך עשרות שנים עלול להיסדק ולהינזק באופן שהוא חסר תקדים. מרגע שתהיה כאן פגיעה בהפרדת הרשויות, מרגע שהרשות השופטת תינזק, יהיה קשה להביא לכאן כסף מבחוץ, השקעות, להביא לכאן הון אנושי איכותי. זו הטענה שהם מציגים. והם מצרפים למסיבת העיתונאים הזאת היום גם את שר החוץ כהן, ויש להניח שנשמע גם ממנו, רק בשבוע שעבר הוא חזר מוועידה הכלכלית בדבוס. נכון, ועידה כלכלית בדבוס, שלמיטב הבנתי נשמעו בה לא מעט קולות וסימני שאלה מצד גורמים כלכליים ברחבי העולם, שתהו מה קורה כאן אצלנו, והאם יהיה אפשר להמשיך לעשות עסקים במדינת ישראל ולהשקיע בה. אני מניחה שנשמע את כהן מתייחס כנראה לדברים אחרים שאולי הוא שמע. ליאל קייזר, תודה רבה לך. ואחד מהחותמים על מכתב הכלכלנים הוא פרופסור עומר מואב, שהצטרף אלינו מיד. אבל עוד קודם, בואו נשמע את ההתייחסות של השר יריב לוין למכתב שלהם. אני לא נבהל מהוויכוח ולא נבהל מלשמוע את הדברים, אבל אני אומר בצורה הברורה ובאופן החד ביותר, שהנחישות שלנו להשלים את המהלך הזה היא מוחלטת. שום דבר לא ירתיע אותנו. שלום לפרופסור מואב. שלום וברכה. טוב, נראה שהשר יריב לוין לא ממש מתרגש מכם. הוא אומר שהמשק רק ירוויח מהרפורמה.
טוב, זה צפוי שזה מה שהוא יגיד, מה לעשות. יש מחקר כלכלי, יש את מיטב ההבנה שלנו, אני חושב שהיה, זה אירוע ללא תקדים, שכל כך הרבה כלכלנים, כמעט כל הכלכלנים בארץ, באקדמיה, חתמו על המכתב הזה. המחקר הכלכלי הוא מאוד ברור, הצפי הוא פגיעה בכלכלה הישראלית. זאת אומרת שמה, שיריב לוין לא מבין על מה הוא מדבר? אני לא, מה, אני פסיכולוג, אין לי מושג, אני יודע מה העובדות הכלכליות, אני יודע שיש ממשלה שיש לה אינטרס שהוא לא רק הרווחה של כלל הציבור, אלא אולי אני אגע באמת בנקודה הזאת, כי בעצם כשמדברים על רפורמות לשיפור הממשל והצמיחה הכלכלית, זה סיפור אחד, אבל יש פה סיפור שהוא מאוד אופייני לכלכלות שמבטרות על מידה של דמוקרטיה ושוויון הזדמנויות וזכויות, וזה להפנות משאבים על חשבון כלל הציבור לקבוצות מצומצמות, ואנחנו רואים שזה חלק ניכר ממה שקורה כאן עכשיו, כלומר ניסיון לצמצם את הבלמים והאיזונים כדי שאפשר יהיה להעביר משאבים למי שהממשלה הזאת חפצה בעיקרו או תלויה בו. תראה, יכול להיות שאתם אלה שמגזימים, בכל זאת העם בחר את נבחריו, זאת הרפורמה שהם רוצים לבצע. אולי אתה זה שטועה? לא, תראי, העם יכול לבחור את נבחריו, וזכותו של העם לבחור את מי שהוא רוצה, וזו הדמוקרטיה. אבל נדמה לי שבמצע הבחירות של הליכוד לא היה כתוב ריסוק מערכת המשפט, שבירת הכלים. ובכל מקרה, את יודעת, אני כלכלן, אני לא עוסק בענייני דמוקרטיה ובחירות, אני עוסק בשאלות הכלכליות. איך השינוי בדמוקרטיה, הפגיעה בדמוקרטיה, הפגיעה באיזונים, איך כל זה פוגע ברווחה של הציבור, בצמיחה הכלכלית. ולגבי זה יש לנו מחקר כלכלי די ברור. אם ניקח כדוגמה, זה כרגע לא באמת על הפרק, אולי לא על הפרק, אבל יש דיבורים, למשל אפילו לפגוע בעצמאות של בנק ישראל. זו דוגמה מצוינת, כי אנחנו יודעים שפגיעה בעצמאות של הבנק המרכזי היא פגיעה קשה בכלכלה. אנחנו רואים את זה בטורקיה, אנחנו רואים את זה במדינות רבות מאוד לאורך ההיסטוריה. למעשה בישראל אנחנו עברנו ממצב שהממשלה שולטת בבנק המרכזי לעצמאות הבנק בעקבות האינפלציה הגבוהה של שנות ה-80. אז זאת דוגמה מסוימת, אבל באופן כללי אנחנו יכולים להגיד על בסיס המחקר הכלכלי שכל פגיעה קשה שמפרה את האיזונים ומאפשרת לממשלה הנבחרת, ודאי הדיקטטורית, שזה עדיין לא המקרה בישראל, יותר כוח, כוח ללא איזונים, פוגע בצמיחה הכלכלית וברווחה. זה מעניין דווקא לשמוע את זה ממי ששיבח את נתניהו בעבר. אמר עליו שהוא מבין בכלכלה. ואתה יודע, נתניהו מאוד מעודד את הרפורמה הזאת. תראי, אני עד היום יכול להגיד שנתניהו מבין. אולי אני מחזיק את זה נגדו. כי הרי מדובר, אם זה היה מישהו שלא מבין ובאמת מאמין במה שהוא עושה, אז נו מילא, אבל נתניהו הוא אדם שכבר הוכיח בהרבה מאוד מקרים שמעשים לחוד ודיבורים לחוד. רק לאחרונה, לפני שבועות ספורים, הוא התראיין לג'ורדן פיטרסון ודיבר בצורה מאוד עניינית על איך הגדלת הקצבאות לחרדים והילודה המופרזת פוגעת בכלכלה. זה נתניהו עצמו אמר, אבל זה הדיבורים והמעשים לחוד, ואני יכול לתת עוד המון דוגמאות לגביו איך הוא פועל בניגוד מוחלט להבנתו. הנקודה ברורה. תודה רבה לך, פרופסור מואב. תודה, תודה. האם בקרוב הממשלה תיתן מענה להיצע הדירות שהיום לא ממש קיים? כתבתנו ליאל קייזר מפרסמת היום שתוכנית דיור חדשה תובא בתקציב הקרוב, והיא תכלול גם רפורמה שהמטרה שלה היא להעלות את ההיצע. בעניין הזה אנחנו נגיד שלום לעורכת הדין ניצן פלדמן מהתאחדות הקבלנים. שלום ניצן. שלום. אז אנחנו שומעים רק על היצע הולך ויורד. איך הממשלה ממש בקצרה מתכוונת להגדיל את היצע הדירות? מה התוכנית? לצערי התוכנית עוד לא פורסמה, אז אני לא יכולה להגיב בדיוק על המתווה. אבל לפי מה שקראנו ולפי מה שראינו בתקשורת, נראה שהמדינה
לא כל כך בכיוון של, של קיצור, לא של הליכי הבנייה ולא של הורדת המחירים. למה הם דווקא מקווה... מדברים על, הם דווקא כן פרסמו קצת, הם מדברים על זה שיהיו יעדים, יעדים שבהם צריכים הקבלנים לסיים למשל את העבודה. לי נשמע שזה צעד טוב. זאת בדיוק הבעיה, שזה נשמע צעד טוב, אבל זה מנותק לחלוטין מהשטח. היום בשביל באמת לקצר את ה... נתחיל... הפוך, הקבלנים, המטרה הראשונה שלהם זה לסיים כמה שיותר מהר את הבנייה. הם לא צריכים תמריץ מאף אחד בשביל לסיים את הבנייה. הם מושקעים בעשרות ומיליוני שקלים בבנק, הם לוקחים הלוואות עתק, ועד שהם לא מסיימים את הפרויקט ומוסרים את הדירה לרוכש בצורה טובה, הם לא יכולים לעבור לפרויקט הבא. הם ממש לא צריכים שום תמריץ. אגב, זה לא תמריץ, זו סנקציה. אני יכולה להגיד לך משהו בעניין הזה. יושבים אנשים בבית שניסו לקנות דירה, ודירה חדשה. והם מסתכלים על זה, על מה שאתה אומרת, והם אומרים, וואלה, נו באמת, הקבלנים הרי מלא פעמים יש בלגן, עד שמודירה מוכנה, עד שזה, והנה בא סוף סוף, אולי פתרון לה על הדבר הזה, ישלמו קנס אם לא יעמדו בזמנים. קודם כל, הקבלנים היום משלמים קנסות כשהם לא עומדים בזמנים. אז אין פה שום דבר חדש. עכשיו, אני חוזרת על זה. הקבלן זה התמריץ הכי גדול שלו, זה לסיים את הבנייה כמה שיותר מהר. הוא לא צריך אף אחד בשביל זה. לא סנקציות ולא שום דבר. אם המדינה תטפל בפירוקרטיה וברגולציה המטורפת שיש על הענף, ותטפל בבעיות הבאמת חשובות, ואני יכולה לתת דוגמאות, זה מה שבאמת יקצר את תהליך הבנייה. למשל, לטפל בחברת חשמל במועדים, בכיבוי אש, לטפל ברשויות המקומיות, בהליכי הוצאת היתר. יש צעדים הרבה יותר דרמטיים וטובים לעשות מאשר באיזשהו צעד פופוליסטי ומנותק מהשטח, להגיד שנותנים סנקציות על מי ש... או שזה צעד פופוליסטי, או שזה צעד שאומר שאתם לא בדיוק רוצים פתרון, אתם יותר רוצים תירוצים, ואתם רוצים לגרום לזה לייצר מחסור בדירות במקום לטפל בעניין. מה את אומרת על זה? שזה רחוק מהמציאות, זה לא נכון. ובדיוק הפוך, אני אומרת שוב, הקבלן מושקע במיליונים בבנק. כל יום שהוא לא מוסר את הדירה, הוא משלם על כך הרבה יותר מכל ריבית או סנקציה אחרת שהמדינה תמציא עכשיו. בהחלט. תודה רבה לך על הדברים האלה, ניצן. תודה רבה. תודה רבה. ואנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה אנחנו נהיה עם המלשינון הצרפתי. איך נלחמים בפריז כדי להוריד את מחירי השכירות? כנס לבעלי בתים שעלו מחירים מיד הפרטים. מותג בגדי הספורט אלו יוגה הגיע לישראל מיד הצצה לחנות הראשונה. והאם המחירים היקרים באמת מוצדקים? וגם, מזמינים מחול רגע לפני פורים, אילו מבצעים עוד נשארו ואיפה תמצאו תחפושות בזול? הפסקה קצרה, תכף חוזרים. פיינו. יש לנו הזמנה על שם רועי קרמון. תראה, אני פה רבו משהו, אני לא אומר פה כלום. רועי קרמון. נעים מאוד רועי. אני רמי. רועי זה הרוס שלי, אני אלי שבע. אנחנו אומרים להיפגש פה, אני חושבת. טלפון שלו סגור. אבל אם היה קורה משהו, היינו שומעים. פה לא שומעים כלום. אבירם כץ, סדרה חדשה, ראשון אחרי חדשות הערב בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. תגיד, את היית מהילדות האלה ששרו מגיל שנה כזה? אבל היה לך קול מטורף כזה? לא, ממש לא הייתי תודה. אמא, הצלחתי! היה לי סטרידו של שיעולים שגרמו לגבלות במטרי הקול. הרופא אמר שבסדר, זמרת היא לא תהיה, אבל היא תהיה בסדר. ככה הוא אמר לה? זה לא פשוט לגדול ככה. מירי, איך היה בבית ספר היום? איך היה? עשו עליי חרם, חושבים אני סוערת. אמנים שיש לי סרידו. קארפול קריוקי מארחת את מירי מסיקה, שני ב-10 ו-10 דקות, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס, לטלוויזיות חכמות. מאחורי כל שיר, מסתתר סיפור. קודם כל, הגני על הקוף. כשאני שר את זה, אני באמת שר את זה למישהי שמרגישה לבד. זה עדיין לא איזה לבקש את העזרה, אבל אני כאן, את כבר לא לבד. ננסה לפגוע.
עכשיו, ההסקט המצליח שיר אחד חוזר בעונה חדשה, עם כל הסיפורים מאחורי השירים האהובים. שיר אחד, בכאן הסקטים. ייכנסו והאזינו בכל זמן, באתר כאן ובכל יישומוני הסקטים. משחקי הכיס חזרנו. בואו נדבר על התוכנית החדשה של שר האוצר סמוטריץ' להרחבת המסגרות בכרטיסי האשראי. מה זה אומר בעצם? המסגרת בכרטיס אשראי בנקאי היא תקרת התשלומים החודשית שמותרת בכרטיס שמנפיק הבנק. המסגרת בכרטיס האשראי הבנקאי תלויה גם במסגרת האשראי בבנק עצמו. זאת אומרת, מה גובה המינוס שלכם שם? למשל, אם אתם במינוס של 5,000 שקלים והמסגרת בכרטיס היא 10,000, סביר להניח שלא תוכלו להשתמש בחולה. על פי התקנות החדשות, סך המסגרות של לקוחות בנק הפועלים ובנק לאומי יורחבו ל-75% מהמינוס במקום 55% כמו שנהוג היום. בנוסף, הבנקים לא יוכלו להציע מסגרת אשראי נמוכה מ-10,000 שקלים. בשבועות הקרובים היו אמורים הבנקים הגדולים להמשיך ולצמצם את מסגרות האשראי ל-51%. אבל עכשיו שר האוצר סמוטריץ' בא ומבקש לעצור את המהלך. כך הוא בעצם הופך לגמרי את המלצות ועדת שטרום מ-2017. אני אזכיר לכם רק מה זה המלצות הוועדה הזאת. המטרה שלה הייתה לתמרץ את הלקוחות שצומצמה להם מסגרת האשראי ולפנות לחברות האשראי העצמאיות. ככה אפשר גם לסייע לתחרות בתחום. באוצר מסרו שהמהלך נעשה על רקע גל התייקרות במשק ובעקבות פניות רבות שהתקבלו מהציבור. שר האוצר עצמו מסר שמדובר בצעד שיקל על משקי הבית. ועדיין, הצעד הזה לא חף מביקורת, כי בסופו של דבר, כשמאפשרים לאדם להוציא יותר, זה בדיוק מה שהוא עושה, מוציא יותר. והחשש הוא שהמינוס שגם ככה עליו משלמים לא מעט עמלות, יגדל משמעותית. עכשיו, ברמת משק בית זה אולי נוח בטווח הקצר, אבל בטווח הארוך זה רק יגרום לנו לשלם יותר. ואיתנו בדיוק בעניין הזה עורך הדין דרור שטרום, לשעבר הממונה על ההגבלים העסקיים. היי דרור. היי, מה נשמע? אצלי הכל בסדר. תראה, לגבי המהלכים והרפורמות, בסופו של דבר מדובר פה בביטול של הרפורמה שלך. כן, איפה את רואה את הביטול של הרפורמה דווקא? בנושא הזה של כרטיסי האשראי כמובן, של המסגרות. לא, זה לא ביטול הרפורמה, אז בואי נזכיר לכולם. הרפורמה הייתה על שני דברים, להכניס שחקנים חדשים לשוק של שירותים פיננסיים, וכאלה קיבלנו, גם יש לנו חברות כרטיסי אשראי שהפרדנו אותם מהבנקים, וגם יש לנו, יותר חשוב, שני בנקים חדשים, אחד מהם כבר עובד, השני עם רישיון, זאת הייתה הרפורמה. הנושא של המסגרות היה איזה צעד טקטי בדרך, כדי לגרום לאנשים, לפני שהם חותמים על מסגרות סתם כך, לחשוב טוב טוב איפה הכי כדאי להם לקחת את המסגרת שלהם כדי לשלם פחות כסף. אז אתה אומר שעכשיו יש שני בנקים אחרים פשוט. יש לנו שני בנקים בנוסף לחמשת הבנקים הקבועים, ואני מזכיר ש-50 שנה במדינת ישראל לא קם בנק חדש. במובן הזה, אני חושב שהרפורמה הביאה למשהו חדשני ומצליח ביותר, כן. אומר סמוטריץ' שמדובר פה במהלך שהוא אמור להיטיב עם יוקר המחיה, עם משק הבית, אתה מסכים לזה? תראי, אני חושב שהדרך הנכונה להבין את זה היא שבגלל העובדה שהאינפלציה הרימה ראש והריביות בבנקים, גם כן אנחנו כולנו חיים מה שנקרא בקרב עמנו ורואים שהן גבוהות יותר, עלולים יותר ויותר משקי בית להיקלע למצוקת אשראים, ועל הרקע הזה, לבוא ועכשיו לפגוע להם במסגרות הקיימות, עלול להכניס אנשים לאי ודאות, לחששות, לפאניקה, ועל הרקע הזה אפשר גם להבין את הצעד הקטן הזה, שהוא בהחלט לא העיקר. ועד כמה מדובר פה באמת בפגיעה בתחרות עצמה? אז זהו, שבעצם צריך להבין מה קרה בעצם בצמצום המסגרות הקודם. בצמצום המסגרות הקודם, אנשים פשוט פנו לעוד מקורות אחרים, בין שזה היה בנק אחר, ובין שזה היו חברות כרטיסי האשראי, וקיבלו מסגרות אשראי אחרות שהחליפו אותם, לכן זה עודד תחרות. למשל, חברה כמו מקס, שהיא חברה חדשה, חברת כרטיסי האשראי שהופרדה מבנק לאומי, גדלה במסגרות שלה בתקופה של הצמצום הקודם, אז זה כן עודד תחרות. יש פה שני אינטרסים, האחד זה לעודד תחרות,
השני זה לא ליצור לאנשים מצוקת אשראי מאוד מאוד גדולה, ולעת הזו סבור שר האוצר שיותר חכם לא לגרום למצוקת אשראי, ואני לא חושב שזה דבר מופרך לחלוטין. מילה שלך, דרור, גם על הרפורמה החדשה שמתכננים בענף האמזון, פירוק המותגים והיבואנים, עד כמה באמת יש לעניין הזה סיכוי? תראי, אני חושב שבענף הטואלטיקה והמזון, או בקיצור מה שכולנו קונים בסופרמרקט במחירים גבוהים, יש לנו תוצאה של הזנחה רבת שנים, שבה ראינו אנשים שהם יבואני ענק, מוכרים לנו מותגים במחירים מפולפלים למדי, גבוהים לפעמים בעשרות אחוזים מהמחירים באירופה, ולכן הגיע הזמן לטפל בזה. עכשיו, לטפל בזה, אפשר לטפל בזה בכל מיני דרכים, הדרך שמשרד האוצר מציע היא דרך מרחיקת לכת, של בעצם להגיד לכל יבואן, תבחר מה המותג המוביל ותישאר בו, ואת שאר המותגים תפנה למפיצים אחרים, וכך ניצור תחרות בין מפיצים. זו דרך בהחלט מרחיקת לכת. יש לזה סיכוי במובן הזה שהשוק הזה מאוד מאוד חולה וזקוק לאיזשהו פתרון מבני, לרפורמה. טוב, דרור שטרום, תודה רבה לך על הדברים האלה. בבקשה. טוב, בואו נקפוץ לפריז. בחודשים האחרונים עלו שם מחירי הסחירות בעשרות אחוזים, אבל העירייה קבעה רף עליון. ומה קורה למי שעובר אותו? תכירו את המלשינון. הנה הכתבה של עדן בן שלוש. בזמן שמחירי הסחירות בישראל שוברים שיאים, גם באירופה המצב דומה ואף חמור מכך. כעת בפריז החליטו על פתרון יצירתי כדי להילחם בתופעה. כנסות על בעלי דירות שהעלו את שכר הדירה. payez votre loyer. 1000 euros et quelques, ça doit être 1015 euros, je pense à peu près pour deux. À deux. בחודשים האחרונים מחירי הסחירות באירופה קפצו בעשרות אחוזים. נכון להיום, דמי סחירות של דירה ממוצעת בעיר האורות עומדים על כ-1,300 יורו בממוצע, ויכולים גם להגיע לסכומים של יותר מ-2,000 יורו. וזה לא כולל חשבונות. Et combien de loyer? Oula, 1100 euros. 1100 euros? Ouais. Pour un appartement de quelle taille? 33 mètres carrés. Ça va, dans quel quartier? Deuxième arrondissement. Ouais. Belle affaire? Non. Non, non, pas du tout, non. עכשיו בעירייה החליטו להילחם במחירים. אחד המהלכים שהוחלטו זה להטיל כנסות על בעלי הבתים שהעלו את שכר הדירה גבוה יותר ממה שמצוין. הכנסות יכולים גם להגיע לאלפי יורו. אז איך זה עובד? כל סוחר יכול לחפש באתר המיועד את הדירה בה הוא מתגורר. אם שכר הדירה שהוא משלם לא תואם לסכום המצוין, תינתן האפשרות להלשין על בעל הדירה. על פי הערכות, יותר מ-35% מן הדירות המפורסמות אינן עומדות בחוקים. Actual apartment, there was a tiny little entrance with a bit of storage, but really not great. The kitchen was beautiful, but there was no table. It was just a counter and a bar stool, and I really don't like to eat like that because it feels rushed and uncomfortable. The thing I have to show you is the footage I took from the bathroom. What I can tell you from memory about this place is that it was very small and the kitchen was not in any way finished. It was just like a metal slab with two hot plates on it and I was like, I don't know about this one. זו לא הפעם הראשונה בה בפריז מחליטים על צעדים במאבק נגד דמי הסחירות הגבוהים. בשנים האחרונות העירייה שמה לעצמה למטרה להיאבק בתופעה ולנסות לצמצם ככל הניתן את דמי הסחירות בבירה. פרופריטר? Mais donc du coup à la banque, je sais pas, c'est dans les 500? 500 euros à peu près. Vous avez combien de mètres carrés? 35. Mais j'habite à Paris. Vous habitez où? Fontenay-sous-Bois. D'accord. Et est-ce que vous avez choisi Fontenay-sous-Bois parce que Paris était trop cher ou parce que vous... Oui, oui. Quoi, après, j'étais du coin, mais Paris était horriblement cher. Ouais. Quoi, après, oui et non, parce que pour le même prix, mais pour le même prix j'avais 15 mètres carrés à Paris. Quoi. פריז היא כמובן לא היחידה. מדינות נוספות באירופה מנסות לפעול באופן דומה ולהקל על ציבור הסוחרים עם שורת חוקים שמנסה להטיב איתם. כאן בישראל, למרבה הצער, זה עדיין לא קורה. חוזרים לישראל עכשיו לעשות יוגה. הספורט הזה כבש לא רק את העולם, אלא גם את ישראל, ואיתו גם הולכת ומתפתחת תעשיית הבגדים. אם עד היום הלכנו על הזמנה של פריטים מחול, בשבוע הבא פותח המותג יוגה. אלו יוגה, חנות ראשונה בישראל. שלום לנועה ויורקה, סמנכ"לית השיווק של אלו יוגה. היי, מה קורה? מה מביא את אלו יוגה דווקא לקהל הישראלי? אז קודם כל אני עוצרת רגע להגיד, אומייגאד, אלו יוגה כאן בישראל, וזה מדהים. המותג הזה הגיע אלינו מקליפורניה, ואני חושבת...
חושבת שהקהל בישראל והקהל בקליפורניה הם מאוד מאוד דומים בווייב, במזג אוויר, באהבה לבגדי ספורט ולייפסטייל, שבעצם הולכים איתנו מהסטודיו לרחוב ולצאת בערב ובעצם להכל, אז זה הדמיון המשותף שלנו. הרבה קמעונאים התחרו על המותג, ואתם זכיתם, עכשיו שאלה מהקהל, מה המחירים? המחירים הם ממש אותם מחירים שאתם מכירים מהמותג, מהאתר הבינלאומי שלהם. ולמי שפחות מכיר, מה טווח המחירים? טווח המחירים נע, יש טופים בסביבות החל מ-200 שקלים, יש טייצים החל מ-460 שקלים. המחירים מזהים למה שקורה באתר, עם שינויים קלים של מע"מ או שער הדולר. טוב, אז לא מדובר במוצר מאוד זול. זול, אני לא חושבת שזה מוזול כמובן, אבל מה שכן, זה מותג מדהים, שהחומרים, הטקסטיל הם משהו שלא מכירים כאן. מי שיש לה את המותג או מי שיש לו יודע היטב שזה פריטים שהם forever, ובאמת ממשיכים איתנו מהסטודיו ואחר כך לחיים שלנו. אין שום צורך להחליף, שמים ז'קט, שמים זה, הכל נכנס בתוך המותג המטורף הזה. יש סחר הוגן, ואנחנו כבר יודעים שהמוצרים שנחשבים זולים, מישהו משלם את המחיר עליהם, ומה שטוב לדעת כאן זה שזה לא המקרה. זה נכון. תגידי, בכלל איך הפכו בגדי יוגה להיות דבר כל כך פופולרי? אז קודם כל זה לא רק בגדי יוגה, זה בגדים שהם ספורט ובגדי לייפסטייל. ובאמת אני חושבת גם לפני הקורונה, אבל בטח שמאז הקורונה, ושזה שכולנו רצינו להיות בדברים נוחים, אבל להרגיש מיליון דולר, והבנו שבעצם לא צריך להידחס לכל מיני דברים שהם לא כיפים לנו, ולשים את הפריטים שהם גם באמת מאפשרים לנו לעשות את ההליכה שלנו, ואז אחר כך את היוגה, ואחר כך לשבת לקפה עם חברות, ולהרגיש בעצם נורא נורא בכיף ובנוח שאני לבושה ושאני בטוב, ולא צריכה ללכת הביתה עכשיו ולהתארגן מחדש ואז, כי האורח חיים שלנו הוא כל כך מטורף, אז זה מה שכיף במותג הזה. טוב, רק תזכירי לנו איפה אפשר למצוא את זה? כרגע החנות שלנו בקניון TLV, מחר בשעה 10 בבוקר, ומדהים כאן, זה באמת חנות בסטנדרט שלא נראו פה כאלה. אנחנו ביחד עם המותג, אנחנו בעצם ממלאים אחר כל הפקודות שלהם, וכמו שיש את החנויות שלהם ברחבי העולם, ככה גם החנות כאן, וכדאי מאוד להגיע. וואו. אז תודה רבה לך, נועה. תודה לך, תודה רבה. משהו אחר. רגע אחרי ההודעה על סבב הפיטורים הגדול בתולדות גוגל, היא סופגת עכשיו עוד מכה. משרד המשפטים בארצות הברית תובע אותה בחשד שניצלה את הדומיננטיות שלה בשוק הפרסום הדיגיטלי, ומארצות הברית מצטרף אלינו עכשיו נתן גוטמן. שלום נתן. שלום יפעת. אז בתמצית, מה בעצם רוצה משרד המשפטים מגוגל? משרד המשפטים בעצם טוען, תראו, יש כאן מונופול, יש כאן הסדרים עסקיים שחורגים מגבול התחרות הסבירה. למה? בגלל שגוגל, בזכות השליטה שלה בשוק הפרסום הדיגיטלי, ובזכות העובדה שהיא שולטת גם בכלים שעוזרים לנו לקנות מודעות ועוזרים לנו לקבל את המודעות, מגיע למצב שתחרות לא הוגנת, כי אף אחד לא יכול להתחרות בעובדה הזאת שגוגל שולטת במנוע החיפוש, אחר כך היא מוכרת לך את המודעה באמצעות הכלים שהיא שולטת בהם, ואז מפרסמת גם את המודעה ולוקחת חלק מהרווח הזה. אין אפשרות למישהו אחר להיכנס לשוק הזה, ולכן משרד המשפטים האמריקני אומר, זה מונופול, אנחנו צריכים לשבור את זה, להפריד את היכולת לרכוש מודעות מחברת גוגל עצמה, והוא רוצה שבית המשפט יחייב אותם לעשות את המהלך הזה. בית המשפט עדיין לא הכריע, ובכלל לא ברור לגמרי שזה הולך לקרות, אבל במשרד המשפטים מסמנים את זה כמטרה. הנה דברים שאמר אתמול שר המשפטים מריק גרלנד. In our complaint, for 15 years, Google has pursued a course of anti-competitive conduct that has allowed it to halt the rise of rival technologies, manipulate auction mechanics to insulate itself from competition, and force advertisers and publishers to use its tools. איך מגיבים לזה בגוגל, המשבר הזה? בגוגל אומרים, זה טעות, זה לא נוגע לנו, בתי המשפט יפסקו בעדנו, אין לנו פה שום תחרות לא סבירה או לא הוגנת, הם אומרים, מבחינתנו, אנחנו פשוט חברה עסקית שנמצאת בשוק הזה, השוק פתוח לגמרי למי שרוצה להתחרות. וצריך לומר, זה לא מובן מאליו שהמדינה תזכה בתביעה הזאת, זה נכון שזה די נדיר שהממשלה הפדרלית מצטרפת לתביעות כאלה של מדינות או של חברות פרטיות, אבל
מהבחינה של גוגל, הם אומרים, תראו, בית המשפט יפסוק, אחד המבחנים שבית המשפט מסתכל עליהם הוא האם הלקוח מפסיד. האם בגלל השליטה הזאת של גוגל אנשים משלמים יותר? לא בטוח שאפשר להוכיח שזהו אכן המצב, ולכן יהיה מעניין להסתכל על בית המשפט, כי זה ישפיע גם על מעגלים אחרים של שליטה של חברות הטכנולוגיה. נתן גוטמן, תודה רבה לך. תודה. מכאן לכוננות פורים, בעוד פחות מחודשיים יחול החג שבו מתחפשים ילדי ישראל. כל מי שיש לו ילדים מכיר את נועל חיפוש התחפושות זמן רב לפני, אבל מתי הכי טוב לחפש? מצטרף אלינו עכשיו בני בוכניק, מייסד קבוצת הקניות I need it. שלום בני. שלום, זהו, אמרתי את זה. I need it, כזה אני רוצה. רוצה. כן, בהחלט. אז אנחנו נכנסים, בני, ממש לרגעים האחרונים בהזמנות. איפה הכי כדאי? תראי, קודם כל, שמעתי את הפתיח שלך, מי שבאמת, באמת רצה לחסוך ובאמת רוצה לחסוך, שתמיד צריך לזכור שבסוף אוקטובר, תחילת נובמבר, בעצם בארצות הברית חוגגים את הלווין, וזה זמן הכי טוב, הכי חסכוני, הכי נכון, גם מבחינת מגוון וגם מבחינת מחירים. זאת אומרת, דקה לפני הלווין או דקה אחרי הלווין, שאז בעצם הסוחרים האמריקאים רוצים להיפטר יותר מהסחורה, ואז יש גם יותר מבחר ויותר בני, מגוון. בני, אני פספה. לאן ללכת? את פספסת, אבל אנחנו עדיין, כמו שאמרת, חודשיים לפני בעצם, וזה בדיוק הזמן, זה החלון זמנים למי שרוצה להיערך כמו שצריך, כי צריך לקחת בחשבון את הנושא של המשלוח וכל הדברים האלה, ולא פחות חשוב שהתחפושת תגיע, באמת שהיא תתאים לך או לילדים כמובן, לבדוק, ולא להגיע ברגע האחרון. ללכת כמובן, ההמלצה שלי היא ארצות הברית, מבחינת המגוון ומבחינת האופציות, זה פופולרי מאוד שמה, אם סתם אם זה אמזון או הלווין קסטומס, זה אתרים שהם מאוד מאוד פופולריים והישראלים מאוד מכירים אותם ואוהבים אותם. מחירים? אבל לא מספיק. מחירים? המחירים, צריך להגיד מילה טובה לשוק הישראלי שעשה בשנים האחרונות קצת התאמות. במוצרי בייסיק, בתחפושות הבייסיק, ההנחות או לא הנחות, פערי המחיר ינוע באזור בין ה-20-40%, סביב ה-30% פלוס מינוס. אבל חשוב לזכור, ככל שהתחפושת היא ברמה גבוהה יותר, איכותית יותר, מבחינת הוויזרים ומבחינת האופי הבדים, ההפרשי מחירים הופכים להיות הרבה יותר משמעותיים. וזה דבר מאוד מאוד חשוב. מה התחפושות שהכי הולכות השנה, לפי מה שידוע לך? כרגיל, מותגי הילדים, וכל מה שמסביב לילדים, וכל מיקי, כמובן כל ההיסטורים של דיסני וכדומה. ויצאנו בעצם מתוך צריך לזכור גם שיש טרנד מאוד מאוד גדול בתחפושות למבוגרים, שבשנים האחרונות תופס תאוצה בישראל. ומה הם מתחפשים? מתחפשים הרבה מאוד תחפושות זוגיות. זה בדרך כלל מגיע בזוג, כי בדרך כלל מה שקורה זה אחד מושך או בת הזוג מושכת את הבן זוג להתחפש, ובעצם יש הרבה מאוד תחפושות שהן תחפושות זוגיות, נושאים סביב תחפושות זוגיות. תודה רבה לך, בני בוכניק. תודה רבה. אני הולכת להזמין. לכם חג שמח. חג שמח. שיהיה. תודה רבה. רשמו לכם ביומן, סוף מרס, זהו הדדליין, התאריך הסופי, שבו נטפליקס מפסיקה לאפשר שיתוף סיסמאות בין משתמשים שונים. הצרכנים כבר מתקוממים, שלום למיכל רשף. שלום, מיכל. בואי נלך רגע אחורה וננסה להסביר מה בדיוק צפוי לקרות בתאריך הזה. אוקיי, אז בואי באמת נלך אחורה. בחודש אוקטובר נטפליקס הודיעה שהיא מתכוונת לשים סטופ, לעצור את כל סוגיית שיתוף הסיסמאות. אנשים שבעצם עושים מנוי לנטפליקס ואז נותנים את הסיסמה לחברים, לבני משפחה שלא גרים איתם באותו בית. היא הודיעה על זה באוקטובר, היא לא נתנה איזשהו תאריך. משפחות שלמות התבססו על הדבר, או חברויות, נכון. אני התחלתי להתחבר עם אנשים. בדיוק, זה מדד לאמון בין בני אדם. לגמרי. בכל אופן הם הודיעו על זה באוקטובר, הם לא נתנו לזה שהוא תאריך מדויק. עכשיו, במכתב לבעלי המניות בשבוע שעבר, הם בעצם נותנים איזשהו דדליין, ככה עד סוף הריבון, כלומר עד סוף חודש מרס, הם ישימו סוף לשיתוף הסיסמאות. הם רואים שזה בהיקף של משהו כמו 100 מיליון משתמשים. יש להם 231 מיליון משתמשים ברחבי העולם.
מחצית מהם משתפים את הסיסמאות, כלומר, זו תופעה מאוד מאוד נרחבת. אז מה תהיה ההשפעה על זה בעצם, על הענקית הזאת, על נטפליקס? מה צופים? צופים איזה מרד צרכני? הם צופים ירידה במנויים. נגיד ששנת 2022 הייתה השנה לא פשוטה בשבילם, כלומר, זו הייתה בתחילת השנה, זו הייתה הפעם הראשונה מזה עשור שהם בעצם ספגו ירידה במנויים בפעם הראשונה. את השנה הם סיימו בטון קצת יותר אופטימי, אבל הם צופים ירידה במנויים, אומרים, זה בסדר, אנחנו לוקחים את זה בחשבון. גם איזשהו שינוי במדדי הרייטינג שהרשת הסטרימינג הזאת מקבלת. אבל מה שהם הולכים לעשות בפועל, זה בעצם לאפשר מין שירות, שירות שיתוף סיסמאות בתשלום. כלומר, תוסיפי עוד איזשהו תשלום לתשלום החודשי, ותוכלי לשתף את הסיסמאות. זה פיילוטים שהם ניסו כבר באמריקה הלטינית בחודשים האחרונים, בין אם זה לעשות איזשהו תת חשבון, או להגביל התחברות לחשבון עם שיתוף עם אימות דו-שלבי, בעלות של בערך 3-4 דולרים. הם לא אומרים איך הפיילוט הזה הלך, אבל ככל הנראה, זה נותן לנו איזשהו פרוספקט של כאילו איך זה יכול אולי להיראות. הם לא רואים בינתיים כמה זה יעלה. וזה צפוי להיות גם בכל העולם. זאת אומרת, כן. זה לא משהו ש... כן, כן, כן. זה לא יהיה במדינה ספציפית, זה יהיה בכל העולם. גם מי שיעשה בישראל. התחילו להיפרד מהחברים, אולי. תודה רבה לך, מיכל, אני אהבתי אותך כחברה, אבל עכשיו... עכשיו כל אחת לעצמה. אין לי צורך בך יותר. תודה רבה לך, מיכל רשף. תודה. נצא עכשיו להפסקה האחרונה, ואחריה, קנאביס. העבריין לשעבר שעוזר לחולים שלא עומדים במחירים להשיג קנאביס רפואי. הפסקה קצרה, תכף חוזרים. היי. היי, מה קרה? אלה לינדה ואלי, הם שוטרים. אוקיי. הם צריכים לראות משהו בדירה של גואטה, הם צריכים את המפתח שלו. מה קרה, זה קשור לתאונה? אנחנו רק צריכים את המפתח. אוקיי. רק מהר, אם אפשר. ריח טוב יש אצלך בבית. זה רפואי. אבירם כץ, סדרה חדשה, ראשון ושלישי אחרי חדשות הערב בכאן 11 וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. תגיד, את היית מהילדות האלה ששרו מגיל שנה כזה? זה? אבל היה לך קול מטורף כזה? לא, ממש לא, הייתי תודה. אמא, הצלחתי! היה לי סטרידו של שיעולים שגרמו לגבלות במטרי הקול. הרופא אמר שבסדר, זמרת היא לא תהיה, אבל היא תהיה בסדר. ככה הוא אמר לה? זה לא פשוט לגדול ככה, מירי, איך היה בבית ספר היום? איך היה? עשו עליי חרם, חושבים אני סוערת. אמנים שיש לי סטרידו. קארפול קריוקי מארחת את מירי מסיקה, שני ב-10 ו-10 דקות, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. משחקי הכיס בחסות. פילדלפיה, הקרם של גבינות השמנת. שתי דקות, הוא מוכן. פסטות שטראוס, טעים שחבל על הזמן. עכשיו, מאריזה חדשה. סובלים מיובש. יולקטין של דוקטור פישר, לאור הכי יבש שיש. זה בדוק. בבית הרגשתי מוגן, אבל רציתי יותר. יותר מדיור מוגן, דיור מאושר, בית בלב. חומוס גלילי של אחלה במרקם חלק ובטיבול מעודן. עכשיו גם ב-400 גרם. משחקי הכיס, חזרנו. אביחי ויקטור סמילה, בן 43, הוא אסיר לשעבר, אבל מאז שהוא השתחרר, הוא שם לו למטרה לעזור לחולים שזקוקים לקנאביס רפואי ופשוט לא מצליחים לעמוד במחירים הגבוהים. איך הוא עושה את זה? מהמשרד, בבית, ליד מכונת הכביסה. הכתבה של תאי אשר. רוב חיי חייתי בפשע. קום בבוקר, לחשוב פשע, לנשום פשע, לאכול פשע. פשע. היית הרבה אנשים? לצערי הרב, גם את זה עשיתי. מתי זה מגיע לגמר? עוד חודש. עוד חודש, תודה רבה. בוקר טוב אח שלי, שלח לי רישיון ומרשם בבקשה, בשמחה נעזור. מהשקיות שאת רוכשת, תרכשי מה שאת רק רוצה. הגמח מה שיש לי. אתה מקבל, אלון, כפרה עליך, עד 19:00, מילה שלי. אנשים כאלה, אין להם מספיק כסף. כי הוא מסתכל, אומר, מה אני קונה, מטרנה? או שקית קנאביס? הגמח הוא לעילוי נשמת חבר, שותף ואח גדול שלי. יורם טל, זיכרונו לברכה.
חלקנו שנים אותו תא בבית סוהר, ב-X. מה זה ב-X? תא של 2. איך שהגיע אני שולח לך, את רשומה במחברת כפרה. מה זה המחברת? זה הבתי מרקחת שיש לי בהן כרגע תפרחות. כרגע. בסביבות 60 שקית חילקתי אתמול. לכמה אנשים אתה מסדר תרומות? מעל 5,000, 6,000 מרשמים עשיתי בשקט. 10.5 חודשים, מעל 200 קילו. ב10.5 חודשים חילקת מעל 200 קילוגרם קנאביס? כן. זה המשרד של הגמ"ח. אז ליד המכונת כביסה אתה עוזר לאנשים? כן, זה המשרד שלי פה. ריח של העוגות של השכנה. תמיד המחברת שלך איתך? תמיד יש לי מחברת, אני. תמיד הולך עם מחברת. אני אביחי ויקטור סמילה, בן 43, מלוד, נשוי פלוס 3 ילדים, מנהל את מיזם גמ"ח הפרח הירוק שאני הקמתי ויזמתי. גמ"ח זה ראשי תיבות של גמילות חסדים, שנוצר למען מטופלים שאין ביכולתם הכלכלית לרכוש את כל המרשם. שלח לי רישיון ומרשם, אני אדאג לך מתרפין לשמנים. עכשיו זה שעניתי לו. אתה חושב אני יודע איך הוא נראה? תגיד לי, אבל ככה אתה כל היום עם אנשים? כל היום, 5 ימים בשבוע. מראשון עד חמישי. אני קם ב5:30 בבוקר, טבוע לי פה במוח הספירות של הבית סוהר. תמיד היינו צוחקים, אני כלב. בית סוהר רמלה זה פה. כלב, היום אומרים לי. קרוב לבית. אז פה גרת, פה ההורים שלך ופה היה הכלא? כן. הפסקתי ללמוד בגיל 13. הסתבכתי, בחרתי בדרך לא טובה בחיים, בחרתי בדרך הפשע. סחר ברכוש גנוב, התפרצויות. יש לי גם תיקי אלימות, דקירות, מכות, ירי. ישבתי עם מאמי פופר ואריה דרעי במעשיהו. ישבתי עם כל ראשי ארגוני הפשע בארץ, עם יואסי, עם אח שלו פרנסואה. הסיבה העיקרית שהחלטתי שאני עוזב את חיי הפשע זה הילדה שלי הגדולה. היא נולדה לי במאסר. כמה שנים ישבת בכלא בסך הכל? הרבה. האחרון שלי היה 5 שנים. פניות של מטופלים. 23 פניות חדשות. יום, יום, שעה, שעה. הנה, הפלמ"ח הגיע. מבזק בזק. אחים ואחיות שלי הגיע בשעה טובה, תפרחות לבית מרקחת הפלמ"ח, בגבעת שאול. מה זה אומר, אבל? ירושלמים, צריכים עזרה, תפנו, תפנו, יש מה לתת. אני אוסף מ6 חברות היום, תפרחות, שאני מקבל אותן בתרומה. הבית המרקחת מפנה מדף לטובת הגמ"ח. אני מחבר את המטופל לתרומה. אין לי נגיעה בצמח, אין לי פגישה עם המטופל חוץ מהוואטסאפ. מה זה תוגדר? חברת קנאביס. הם התורמים הכי גדולים. אני אף פעם לא עסקתי בסמים. ראיתי הרבה דברים בתור ילד, אז סתם התפחדתי מהסם. מה העניינים? אוח, איזה ריח, מה שלום. רוב האנשים עם רישיונות לקנאביס הם חיים מביטוח לאומי. ופתאום בא להם רישיון קנאביס, ממוצע 50 גרם, אחי. ממוצע 250 שקל שקית היום. אז אתה מתרסק בזוות ה-1,300 שקל. רק הקנאביס. איזה כספת. זה, כל זה קנאביס. זה השדה של הגמ"ח, פה כל הסחורה של הגמ"ח. אמן. וואלה, כפרת, אני צריך עזרה עם הילדים. קצת יותר ריפי וואן, יש הרבה ילדים, יש הרבה קבוצות, יש הרבה זה, לבתי מרקחת. צריך גם, יש גם חולה בסרטן, שמנים. אתה יכול לעזור לי בשמנים קצת של ריפי וואן? כן, או ילדים בעדיפות עליונה. ברור ילדים בעדיפות עליונה. אתה יודע שאני, יש לי את בטר, איזה הפינה של הילדים, אני יודע, יש לי שקט שם. נסדר הכול. יש קצת תפרחות, פיקי, משהו, אלקי, קצת סטיבה למטופלים, איזה 20-30 שקית, משהו ככה. מה שיש לך, מה שיש לך למטופלים, שקיות, שמנים. היה מאוד קשה לשכנע את חברות הקנאביס ואת הבתי מרקחת. אני הולך על גבול דק כחוט השערה. יש הרבה מאחרים בקהילה שלנו. עכשיו בכמה בתי מרקחת יש לך מדפים? עכשיו יש לי בבית מרקחת דודה באפולה ברחוב התוכנה 4, ויש לי אצלהם גם בחדרה בסניף, בעיר אופקים, בבית מרקחת אילן בדימונה, אקו פארם במעלות תרשיחא, פנטגון בקריית מוצקין. שמחכים לך עם... מחכים לו... שהגמ"ח שלך ארגן לאנשים? כן. בוא'נה, ראיתי שעיקר הבתי מרקחת שלך זה בפריפריה. אני מהפשוטים, אחי, אני מהעם. הציפייה שלי שזה בכל עיר בארץ בית מרקחת אחת. זו התקווה שלי, זה החלום שלי. תיתן לי מדף של לא הרבה, 30 שקיות, 300 גרם. כן, כפרה עליך, דחוף, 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 שיגיע לכבוד שבת, 20 פינק רוז, 10 פרפל ו-10 ים.
ועד כאן משחקי הכיס, את כל הכתבות והמשדרים שלנו אפשר למצוא באתר וביישומון כאן, בעמוד כאן חדשות, ביוטיוב וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות החכמות. אחרינו מהדורת חמש עם איה רכלין. המשך צפייה נעימה. להתראות.